אז כשאנשים שואלים אותנו מה יתמרץ אנשים בעתיד, נראה שלפעמים הם מניחים שכסף הוא התמריץ הטוב ביותר. וזה נכון במידה מסוימת שכסף הוא תמריץ היום לקום בבוקר וללכת לעבודה שאולי אתה לא תמיד אוהב, אבל כסף הוא גם תמריץ לסחור בסמים, הוא תמריץ לעסוק בזנות, הוא תמריץ לשחד אנשים, הוא תמריץ לדאוג למקורבים שלך. צריך להסתכל על שני צידי המטבע כשמדברים על כסף כתמריץ. ואפילו אותם אנשים סביר להניח שלא היו סומכים על אנשים שעובדים רק עבור כסף. למה אני מתכוון? אם אתה הולך לרופא והוא עובד רק עבור כסף, לא באמת אכפת לו מהאנשים, אם אותו רופא אומר שצריך להוציא חתיכה מהכבד שלך, אתה לא יכול להיות בטוח שצריך להוציא חתיכה מהכבד שלך. יכול להיות שאותו רופא מנסה לממן יכטה. עוד הנחה שקיימת בקשר לתמריץ לפעמים היא שאולי כסף הוא התמריץ היחיד. ובמובן הזה צריך לזכור שאיינשטיין, טסלה, מארי קורי, לואי פסטר, הרבה מהאנשים שאנחנו חייבים לתגליות ולהמצאות שלהם את רמת החיים הנוכחית שלנו, או הרבה ממנה, לא עשו את הדברים האלה כי הם עבדו עבור כסף. הם עשו את זה כי הם אהבו להתעסק בעניינים האלה, הם אהבו לגלות ולחקור דברים חדשים. מרטין לותר קינג לא צעד בדרום ארצות הברית עבור זכויות השחורים כי מישהו הפקיד 50 אלף דולר בחשבון בנק בשוויץ עבורו. הוא עשה את זה כי הוא האמין בזה. גנדי לא פעל למען שחרור העם שלו כי מישהו נתן לו משהו עבור זה. צריך לזכור שרק מעצם העובדה שנולדנו במדינה מפותחת כמו ישראל, קיבלנו את החשמל בחינם, את האינטרנט בחינם, את מערכות התקשורת והתחבורה המתקדמות. הדברים האלה לא פינקו או הרסו אותנו, הם רק נתנו לנו קרש קפיצה חזק יותר לעתיד. והילדים של העתיד, כשכל מרכזי האמנות, כל מרכזי התרבות, כל אוניברסיטאות פתוחים להם ללא תג מחיר, יש להם גישה לאמצעים הטובים ביותר שהחברה שלנו יכולה ליצור, והם עובדים למען עולם, ללא עוני, ללא רעב, ללא מלחמות, שבו אנשים חופשיים למצוא את הפוטנציאל שלהם, אנחנו חושבים שסביר מאוד שהתמריץ שלהם מקבל דחיפה משמעותית קדימה. תמיד יהיו להם אתגרים נוספים.